זו ההפטרה שלה! היום מפתירים אותה! פתחו חלונות, פתחו דלתות, וניקו היטב את הספות. יש 1000 צלחות רק לסופלה. שנים בהיתי בקירות, חולמת על נשף בוער קוד. מהיום הכל כבר ישתנה. אנשים אמיתיים יגיעו, כמה מוזר וחדש. וואו, זה מרגש אותי ממש. בסוף כל סוף אהיה מוקפת במסיבות ובחברה. סוף כל סוף אהיה מוקפת ריקודים, שמחה, שירה. אוי לא, אני אולי השתגעתי, מה שברור זה על המון, כי סוף כל סוף אהיה מוקפת ולא ארגיש בדידות, ואני אשמח להיפגש עם כל אחד. או עם האחד המיוחד. אלבש הלילה סמלה יפה, ותהדר בה כמו גבירה, תמונה של יופי אצילי זוהר. לפתע הוא שם עומד באור, זר מסקרן יפה וטהור, אצלול 20 פרלינים ויותר. נדבר שעות ברצף עד הבוקר של מחר, זה יהיה מקסים וגם מוזר. סוף כל סוף אני חושבת שאצחק מכל דבר. סוף כל סוף אהיה מוקפת, אוכל לרקוד עם מקס או ג'רארד. זה טירוף לקוות שאמצא לי את אהבת חיי, אך סוף כל סוף אני יודעת זה אפשרי אולי. סוד להחביא, אל תחשפי, את ילדונת טובה ומלכותית. להיזהר, להסתתר, שלא יראו, טעות קטנה וכבר כולם ידעו. אך זה רק ליום אחד, זה